ציור פורטרט אישי הוא מתנה מושלמת לאישה שחוגגת יום ההולדת. בן זוג של לקוחה פנה אליי וביקש שאני אצייר את החוגגת יום הולדת עם כל האלמנטים המייצגים אותה על הראש. קיבלתי ממנו הנחיות מה מייצג את האישה והדגשנו אותם בצהוב זוהל על הראש. הדפסתי את הציור על נייר ופוטו מבריק 300 גרם. מסגרתי במסגרת לבנה, הוספתי תעודת מקור חתומה על ידי וגם הוספתי כרטיס ברכה עם הדגשה של הבן זוג עבור החוגגת יום הולדת. כל המתנה הזאת מגיעה בתוך קופסה מהודרת לבנה עם אריזת מתנה, ואני מתרגשת מהרגע שהיא תפתח את המתנה ותתלהב מהציור ותתרגש